אתם שמעתם על התולעת הזאת של הסטוקסנט? איזה תולעת? סטוקסנט. אני לא. אני אזכיר לכם. אתם שמעתם על זה. זה תולעת שמאשימים את רשת הביון הישראלי ואת ארצות הברית בשיתוף פעולה שהם שתלו USB סטיק בתוך הרשת האיראנית, ולמעשה אלפי צנטריפוגות שובש הפעילות שלהם, וחלקם גם הגיעו לאובדן עצמי לאורך הזמן. עכשיו, הצנטריפוגות האלה, כמובן שזה עיכב את תוכנית הגרעין האיראנית בכמה וכמה שנים. זה קרה ב-2011. זה אז הזמן המשוער שהכניסו שם את ה-USB, וה-USB הזה, יש בו 15, מצאו אותו בסוף, יודעים כבר מה יש שם. יש שם 15,000 שורות של קוד שרצות. עכשיו, זה הדביק. עכשיו, איך זה פועל על הצנטריפוגה? זה בא אליה, ולדוגמה, מגביר לה את הקצב, שהיא תעבוד בקצב יותר מהיר ממה שהיא זה, ואז היא מגיעה להתחממות, ואז היא קורסת. עכשיו, מה, הוא כל כך מתוחכם היה הווירוס, שגם בזמן שהיא מגיעה להתחממות, אז היא מוציאה התראות לשרת הראשי, שידעו שמשהו לא בסדר, שיבואו לתקן. אז שינו את ההתראות, וידעו לנתב את ההתראות שהם לא יגיעו לשרת, ואז מה שקרה, זה פשוט עשה אובדן שמה של אלפי יחידות, והחזיר אותם כמה שנים אחורה. כן? אפשר לעשות אותו דבר עם הקורונה? שימציאו איזה פטנט. כן, נכון. עובדים על זה. צנטריפוגה, ושברו את זה לאיראן גם כן. כן, זה יפה מאוד, זה באמת דבר יפה. ואני מספר לכם את זה בעקבות ערי המקלט. הרי המקלט, אנחנו יודעים שמישהו שהוא רוצח בשגגה, אז הוא נס אל עיר מקלט, שם הוא מסתתר, עד, וגואל אדם לא יכול עליו. עד הכהן הגדול. זה מה שנקרא, אבל רק רוצח בי? רק בשגגה. אם רצח במזיד, אין לו דין הרי מקלט. עכשיו, מה זה רוצח בשגגה, ואיך אנחנו מתייחסים היום לדין של הרי מקלט? הרי בתכלס בינינו אין הרבה רוצחים בשגגה, שהולכים לעיר מקלט, כי היום אין הרי מקלט בכלל, זה רק בתקופה שיש סנדרין ויש זה, אז אין הרי מקלט, אז איך, מה זה נוגע אלינו? הרי משואל, איך אנחנו לומדים היום מהדין הזה, של הנוס, אל עיר מקלט, וטטטטט. אז הסיפור הוא כזה. האדם הראשון, בחטא עץ הדעת שהוא חטא, אז דנו אותו דין של רוצח. למה רוצח? כי כולם היו צריכים לחיות עד אינסוף. לא מתים, ובגללו נגזרה מיטה לעולם. נגזר מיטה לעולם, הוא קיצר את החיים של אנשים אחרים. יש לו דין של רוצח. עכשיו, מה הדין של רוצח? ועוד ב... הוא לא בשוגג, במזיד. היו צריכים להרוג אותו. אבל הקדוש ברוך הוא רחמן, והוא החליט לדון אותו דין של רוצח בשגגה. ומה הוא עשה אותו? שלח אותו לגלות, שלח אותו מגן עדן. שזה דומה לעיר מקלט, אותו דבר בדיוק. הוא היה רוצח במזיד, הורגים אותו, רוצח בשגגה. ואיך אומרים? טוב וישר השם, על כן יורה חטאים בדרך. בדרך, הכוונה היא, שלח אותם בדרך. לגלות. בדיוק ככה, אז זה עשו לו. עכשיו, מה זה עניין של עבירה? המילה הזאת עבירה, מאיפה לוקחים אותה? אז הסיפור של עבירה על פי חסידות זה להעביר את החיות. מאיפה מעבירים את החיות? מהקדושה לסטרא אחרא. זאת אומרת, אדם שהוא עושה עבירה הוא למעשה מעביר את החיות למקום בלתי רצוי. יש לזה פסוק שמגבה את התזה הזאת שנקרא נוקב שם השם, מות יומת. עכשיו, מה זה הפשט של הפסוק? שהוא מקלל את השם. מקלל, יפה מאוד אמרת. זה הפשט, אבל נוקב, איך אומרים כל אחד ששומר נוקב, זה עושה חור. לעשות חור, ואז החיות נשפכת והולכת למקום אחר. במילים פשוטות, עושה פרצה בחומת ההגנה. כמו הווירוס הזה שדיברנו ברגע שהכניסו שם את ה-USB, אז הוא מתחיל להשתלט, אז הוא מתחיל להפיל את כל הצנטריפוגות האלה, משבש להם את כל התהליך. אותו דבר גם אדם, כשהוא בא, והוא עושה חור קטן, נוקב שם השם, או מעביר את החיות לסטרא אחרא, אז הוא פותח שם פתח לעולם שלם שמתחיל לפרוח
לעלות שמה, ואז תוקף את זה, ובכל, איך אומרים, בסופו של דבר, הדבר הזה מפיל את האדם. אבל איך אומרים, כל אחד מאיתנו כבר עשה את הנקיבה הזאת, ואת העבירה חס וחלילה בחיים שלנו, ולכן אנחנו כולנו צריכים לחזור בתשובה, ויש מה עושה, מה התקנה שלנו? מה התקנה של הזה שרוצח בשוגג? עיר מקלט. עיר מקלט. מה זה עיר מקלט בעידן שלנו? דברי תורה קולטים. זה מאמר חז"ל. אבל בדורנו עכשיו מה יש? אין עיר מקלט, יש בית סוהר. יש לימוד תורה. אנחנו מדברים עכשיו על אחד שהוא עשה עבירה ברוחניות. עבירה, הוא עשה אותה בגשמיות, אבל אנחנו מדברים על מצב רוחני, לא מדברים בתחום הפלילי. כן, אז הוא עושה תשובה. איך הוא עושה תשובה? על ידי זה שהוא נכנס לעיר מקלט. מה זה להיכנס לעיר מקלט? הרבי מסביר, זה לומד תורה. דברי תורה מסתגר ולומד תורה. קובע עיתים לתורה, ובזמן הזה לא נותן לאף אחד להפריע לו. אני אקח לדוגמה, יש אישיות מאוד מפורסמת, הרב חפר, עליו השלום, שמואל חפר, שהקים את בית רבקה, אז הוא היה עסוק בבית רבקה יום ולילה. כל היום להקים תקציבים, עניינים, שהבנות יהיה להם מכללה. הוא פנה אל הרבי ואמר לו שאין לו כבר זמן ללמוד. למה הוא כל היום עסוק? בצורכי הציבור. הרבי אמר לו שמגיע שעת הצהריים, יש לך שתי דלתות למשרד, אחת שקבעת לקוחות, והשנייה, הדלת השנייה של המשרד שלו הייתה למזכירות הראשית. אומר לו, אתה סוגר את שתי הדלתות, שאף אחד לא יכול להיכנס, ואתה יושב ולומד, כל יום. זאת אומרת, שמה אנחנו רואים? איך אומרים שגם אם אמרנו קודם, שאסור לפרוש ולהיבדל, אבל חייבים מצד שני, להיות בעיר מקלט. כמו שמעיר מקלט אסור לרוצח בשגגה לצאת מעיר המקלט, אסור לצאת החוצה. מה זה אסור לצאת החוצה? אסור להרים טלפון, אסור לענות לטלפון, אסור באמצע הלימוד להסתכל מה קורה בזה. צריך להיות מסוגר כל יום בעיר מקלט. אני אצל הרבה עובד שעות נוספות. מי שנכנס לעבוד, אז זה נכנס, אין לי זמן. אבל ניקח את המשל עד הסוף, את העלית נקודה מעניינת. אמרתי, יצר הרע עובד כל הזמן. במשל שלנו, גואל אדם שהוא מקביל ליצר רע, הוא שומר עליו. הוא לא יכול להיכנס לעיר המקלט. למה, אם לא הוא יכול... אם הוא יהרוג אותו בעיר המקלט, הוא בעצמו יהיה חייב מיטה. רק אם הוא יוצא מעיר מקלט. זאת אומרת, אם נמשיך עם המשל הזה, וטוב שהעלית את הנקודה, כאשר אנחנו נמצאים באמת באופן של לימוד כזה, שאנחנו מנותקים ממנו, כמו עכשיו שאנחנו נמצאים, זה לדוגמה עיר מקלט. אנחנו פה לא מתעסקים עם טלפונים, לא עם זה, אנחנו יושבים פה, יושבים ומתעלים. אז עכשיו הוא בא לצאת מהגואל שלו? עכשיו הוא לא בא. מה? יש יצרה פה? אין יצרה. אין, הוא לא בא. עכשיו זה עיר מקלט. את מרגישה עכשיו יצרה אין? אני אגידו בא לו יצרה, כן? לא בא לי יצר הרע. פה? בשיעור? לא. פתאום הטלפון קופץ. צריך לסגור את הטלפון. יצר הרע? צריך לסגור את הטלפון. תורה, מה נעומד לה? יצר הרע מגיע שאנחנו יוצאים מהעבירה הזאת של לימוד התורה, אנחנו הולכים קצת, איך שגמרנו ללמוד ויוצאים, אז מתחיל היצר לעבוד. כשאנחנו יושבים פה עכשיו בשיעור, מי שיושב באופן של עיר מקלט, מנותק מהסביבה, מנותק מהטלפונים, אין יצר הרע. אבל מי עושה את זה? זה מה ש... עוד פעם, אנחנו אומרים... מה יש? מה צריך? הלוואי וגם אני אעשה כל מה שאנחנו אומרים. זה אנחנו, איך אומרים... מראים את הדרך. זה, לומדים את השיטה, איך לחיות נכון על פי החסידות, על פי הרבי. אם אנחנו מיישמים את זה, זה לכל אדם יש בחירה. בדיוק. כל אדם צריך לבחור מה הוא עושה עם הדברים, מה שאנחנו לומדים.